שלום לכולם, אנחנו נתחיל לעבוד עכשיו עם טפסים שזה אומר למלא שדות ולשלוח אותם לשרת איך עובדים ולידטורים, איך עובדים כל מיני חוקים נניח שכחתי לרשום שם, אז יש לי פה הודעה שקופצת ושכחתי לשים V אבל נתחיל ממשהו פשוט עם הכמות, עם קוונטטי להוסיף כמות להזמנה למוצר ונראה איך הדבר הזה עובד ואחרי זה נעבור לנושאים יותר מורכבים כמו ולידטורים. אז בואו נתחיל להוסיף פה את השדה הזה, זה נקרא עבודה עם טפסים, מתחילים בשדה אחד פשוט להבין איך כל הסיפור הזה עובד. אז אנחנו רוצים להוסיף כמות לפרודקט דיטלס, נכון? לפרודקט ליסט, פה שיהיה לי גם שם לבחור, גם מחיר, ויהיה לי פה עוד איזשהו טקסט בוקס, תיבת טקסט. של לבחור כמות. אז בואו נעשה פה input. הוא, הזה אמור להיות חלק מטופס, אבל אין לי פה טופס, אני לא הולך לשלוח שום נתון לשרת, אז אני לא עושה טופס, כי זה סתם קבלת מידע בלי שליחת מידע לשרת ולא צריך טופס. אז אני משתמש רק בקומפוננטה, ברכיב ששייך לעולם הטפסים. input type, אני משתמש בנאמבר. לחצתי טאפ טאפ פעמיים. אה, כש... לחצתי טאפ טאפ פעמיים, כשכתבתי מילת input, כדי שהוא ירשום לי את כל הדבר הזה, את כל הטמפלייט הזה. זה נקרא Snipet, אוקיי, okay. אז input type number, ברגע ששמתי לו number, ניתן לו איזשהו name, נניח ניתן לו name, name quantity html אני אקרא לו, לא. בסדר? רק כדי שנראה מה ה הזה עושה, ה הזה משפיע כשאנחנו נשלח טופס לשרת, עד שאנחנו לא שולחים טופס לשרת, ה הזה לא משפיע, למעשה בזמן שליחת טופס לשרת הוא לוקח את ה הזה ומשייך לו value, ערך, נניח אחד, ברגע שהייתי לוחץ כפתור לשלוח לשרת את כל הטופס, למרות שאין לי פה טופס, הוא היה לוקח את הקוונטיטי הזה ושולח את ה ונראה את זה בהמשך. value זה מה שמוצג על המסך. יפה מאוד. עכשיו, בגלל ששמתי לו number, יש לי אופציה לעשות מינימום, לכתוב שהמספר המינימלי שלי זה אחד, ולעשות לו מקסימום, לתת לו ערך מקסימלי. ומה הערך המקסימלי שאני רוצה? אני רוצה שהוא ייקח עבור כל מוצר את המלאי המקסימלי שלו. תראו, בתוך product, בתוך אובייקט של product, יש לנו פה יוניטס אינד סטוק, כמה יש במלאי, זה הגיע לי מהשרת ואז אני יכול לקחת את השדה הזה ולהגיד לו שהערך המקסימלי שאפשר להקיש בתיבת טקסט הזאת זה יהיה הכמות במלאי. יש? אז יש לי דבר כזה. עכשיו יש לי שאלה, איך האינפוט הזה... של כמות, לאן הוא נכנס, איפה שומרים את המידע הזה, אנחנו, איפה אנחנו רוצים לשמור אותו, בואו נחשוב ביחד איפה לשמור את זה, טוב מאוד שיש לי ערך מינימלי, ערך מקסימלי, והנאם הזה אני חייב אותו בכל רכיב אינפוט, אבל איפה אני שומר את ה... מה שהזינו שם, מספר 3, מספר 4, אני רוצה לשלוח את זה בסופו של יום לשרת, איך אני שולח דברים לשרת? ב-checkout component, כשאנחנו שולחים מידע לשרת, עכשיו השאלה, איפה אני רוצה לשמור את המידע הזה? אני יכול לשמור אותו באיזשהו שדה בתוך פרודקט, את הכמות שהוזמנה. אני יכול ללכת למוצר פרודקט. ולהוסיף פה שדה חדש שלא היה לי אותו, נניח Quantity to buy, ולהגיד שזה number ולשמור פה את הנתון הזה שהקיש לי המשתמש, כמה הוא רוצה לקנות. נניח שאני שומר את זה ככה, ומה שאני ממלא בטופס, הפרודקט הזה נכנס לתוך, בזמן הקנייה, מה קורה בזמן הקנייה? בזמן הקנייה, כשהלקוח לוחץ buy, כפתור של לקנות, הוא שומר את המוצר כולל כל השדות שלו, דרך אגב אנחנו יכולים להגיד לו לא עכשיו שזה מוצר עם כל השדות שלו, נקודתיים פרודקט. ברגע שאמרנו שזה מוצר עם כל השדות אנחנו יכולים לשים נקודה ולראות את כל השדות שלו, אתם רואים? ואם אני מחזיר הכל חזרה ומוחק את הפרודקט הזה, תראו שכשאני שם נקודה הוא לא יודע איזה טיפוס נתונים זה, אז הוא לא יודע להגיד לי כלום. אתם רואים? הוא לא יודע להגיד לי כלום וברגע שאני שם פה נקודתיים פרודקט ואומר לו איזה... סוג נתונים זה, אז כשאני אלחץ פה control רווח הוא ייתן לי את כל השדות. ולכן יותר נוח לעבוד עם אינטלסנס ועם סוג נתונים מוגדר, זה גם נותן לי את העזרה וגם מונע ממני לכתוב משהו לא נכון. רוצים לראות משהו לא נכון שהיה כתוב? תראו, היה פה כתוב נקודה name, ואם תסתכלו טוב טוב על הפרודקט, אתם תראו שאין פה נקודה name. אתם רואים? יש פה פרודקט name. זאת אומרת, היה לי פה שדה לא נכון והוא לא זיהה אותו. עכשיו, כששמתי לו type, הוא ישר כותב לי ש, תקשיב, השדה הזה לא קיים, יש פה תק יש פה טעות יפה מאוד. אז אנחנו פה מכריזים על טייפ וברגע שבן אדם קונה דוחפים אותו לתוך הסל קניות אתם רואים לתוך ה-Cart Service ShopingCart ואז כשזה בתוך סל הקניות אנחנו הולכים לקומפוננטה של check out ששולחת את זה לשרת קומפוננטה check out לוקחת את סל הקניות שלי ונכניסה אותו לבאדי ושולחת לשרת אוקיי okay. זאת כל השרשרת בעצם עכשיו למה אני מספר לכם את כל השרשרת הזאת כי יש לי פה שאלה מעניינת איך לקרוא בשדה הזה, האם לקרוא לו quantity to buy או לקרוא לו באיזשהו שם אחר, אז אם אנחנו שולחים את זה לשרת בואו נראה איזה שם השרת רוצה לקבל במיפוי שהוא מקבל, הרי הוא מקבל את כל זה, את כל האובייקט הזה הוא מקבל אצלו, איזה שם יהיה לו הכי נוח, כי לי בתוך הקליינט לא אכפת לי איזה שם לתת, שכבר בצד של השרת הוא יהיה מוכן לקבל, אז אנחנו הולכים פה ל-API Checkout. בשרת ומחפשים API Checkout out, אין בשרת ורואים שכאן מגיע בעצם בפוסט המשתנה מפוסט פראמס מסוג הזה מהקלאס הזה. בואו נראה מה יש לו בפנים. בפנים יש לו customers ו-order details שזה למעשה סל הקניות שלי, ליסט של מוצרים, אני עושה לו go to definition ואני רואה שיש לו product ID, order ID ו-quantity, כמות, וזאת הכמות שיש בהזמנה. השדה הזה זאת הכמות ואני עושה לו קופי וככה אני אקרא לו בדיוק בשם הזה כי השרת כבר מצפה ואז אני לא צריך להחליף קצת שרת במקום קוונטטי טו ביי אני קורא לו בשם פשוט קוונטטי כי זה מה שה... הצד של השרת מחכה לקבל וזה יפה מאוד. אז קראתי לו קוונטיטי וזהו כי זה בצד של השרת ואז כשהוא יגיע לפה אני אוכל להגיד ש-O קוונטיטי שווה למה? שווה ל... בעצם אני לא צריך לעשות שום דבר שווה כי כבר הקוונטיטי הזה הגיע פה ב-order details מה שלא היה לפני כן. זאת אומרת שאני יכול למחוק את השורה הזאת שמכניסה לקוונטיטי 1. למה אני מוחק את הקוונטיטי 1? כי הקוונטיטי הגיע לי כבר מהקליינט. אוקיי בואו נעצור את הריצה שיפטף 5 ונמחק את השורה הזאת. אז אני עובר על כל המוצרים רק מי שייך להם מספר הזמנה, אני לא צריך לקבוע להם כמות של אחד כי הכמות כבר מגיעה מהקליינט שזה משהו מאוד יפה. נחזור חזרה לפרודקט ליסט ופה ב אני רוצה שידפיס לי את הכמות שימו לב הוא מזהה שזה קוראים לזה quantity, יופי, אז אני צריך בתוך האינפוט לשמור את זה בשדה שקוראים לו prd.quantity, זאת אומרת אני צריך פה להגיד לו דבר כזה שהאינפוט שמכניסים זה השדה הזה, איך אני עושה לו את זה? אני עושה לו כזה דבר, אני צריך להתלבש על אירוע שקורה אצלו בפנים בזמן שמישהו מכניס אינפוט, נתונים, כשמישהו יכניס נתונים אני רוצה להתחבר אליהם ולקבל אותם ולשמור אותם במשתנה החדש שעשינו אז איך אנחנו מתחברים לתוך האירוע של הכנסת נתונים שקורה בתוך הקומפוננטה הזאת בפנים, בתוך האובייקט הזה. אז יש לנו פה HTML, eh, form events, Events, HTML events, אירועים של HTML, בואו נראה אירועים שיש לנו ב-HTML. יש לנו אירועים גלובליים, מה זה אומר ברמת חלון כולו, ברמת כל הטאב, נניח אירוע שהחלון סיים טעינה. יש לנו אירועים ברמת טופס. שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים כי העולם הזה של שדות נמצא בעולם של טפסים ואני יכול להתלבש על אירוע on-change כשהרכיב משתנה אני יכול on-input כשמישהו מכניס מידע לתוך התיבה הזאת ויש פה on-submit כשמישהו שולח את הטופס לשרת. אז בואו נתלבש על אירוע on input ובעולם של JavaScript היינו עושים דבר כזה היינו עושים input type, טקסט נניח, on input כשקורה אירוע של input תפעיל את הפונקציה שלי ככה עושים את זה בעולם של JavaScript אנחנו לוקחים את זה ושמים את זה כאן, רק בעולם של אנגולר הם אומרים תן לנו להשתלט על האירוע, תן לנו לטפל באירוע של אינפוט, אנחנו נתלבש עליו ואתה תתלבש עלינו, אירוע גורר אירוע, אז כדי שאני אתלבש לא על סקריפט, אלא על אנגולר, כאילו בשכבה מעל, אז אני שם פה סוגריים ומוריד מילת און. שמתי סוגריים והורדתי מילת און, התלבשתי על אותו אירוע של אינפוט אחרי שכבר אנגולר טיפל בו והעביר לי את השליטה לפונקציה שלי, עכשיו יחד עם האירוע עוד איזשהו אובייקט עם מידע אקסטרה. יש שם מידע לדוגמה איפה הכניסו ערך, איזה ערך הכניסו. אז האובייקט הזה באנגולר נקרא Dollar Event. Dollar Event זה אובייקט שפולט החוצה האירוע